צריך ש... ערב טוב לכם וברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה שמשמש היום הבית של מכבי הרצליה, העולה החדשה לליגה הלאומית שהאצטדיון שלה בהרצליה נמצא בשיפוץ ולכן היא מארחת כאן בנתניה היום במשחק הליגה הראשון שלה, הליגה הלאומית הראשון. זה 14 שנים מאז 2009 היא מארחת את הפועל רמת גן, מכבי הרצליה בתלבושת הצהובה, הפועל רמת גן בתלבושת השחורה. הקבוצות הללו אחרי 90 דקות ראשונות בעונת 23-24 ללא נקודות, שתיהן הפסידו. הפועל רמת גן הפסידה בבית לנוף הגליל 1-0, הרצליה ספגה הפסד 2-0 אצל אום אל-פחם באצטדיון השלום. אילון ירושלמי הוא האיש החסר בסגל של הצהובים מהרצליה בגלל פציעה. עכשיו ההגבהה הראשונה הולכת לידיים של שחר אמסלם, השוער של הרצליה, שסיימה את העונה שעברה כאלופת ליגה א'. הקבוצה הזאת בילתה גם בשנות ה-2000 עוד בליגת העל, אבל צנחה בסופו של יום עד ליגה א', ועכשיו חזרה פעם ראשונה מאז 2009. ברק לוי, הבלם והקפטן עם הכדור הראשון, בלי כתובת. זהו רום אליאס, ננסה למצוא את עמית מזרחי, אבל לא מצליח. אבל עכשיו הרצליה בולמת את הניסיון הראשון הזה של רמת גן. שני שינויים עושה המאמן אלעד בראון בהרכב של הרצליה מה-11 שפתחו והפסידו לאום אל פחם. סטיבן אלפרד החלוץ הניגרי ואופר ורטה מאבדים את המקום בהרכב באופן מפתיע מאוד, במיוחד לגבי אלפרד. ועמית מזרחי ושון קלימקין נכנסים ל-11 הראשונים הערב. בואו נראה עכשיו את הניסיון הזה של מזרחי. מי יבקיע את שער הליגה הראשון שלו היום לעונת 23-24? עבור הרצליה זה יהיה שער ליגה לאומית ראשון מאז 2009. אצל הפועל רמת גן שלושה שינויים בהרכב מזה שהפסיד בבית לנוף הגליל 1-0. לירן אלמליח, עמרי שמיר ואיתי עוזרי מאבדים את המקום שלהם ב-11 הראשונים. ניר חסון, הוד מסיקה ואושר אבו, שגם עונד את סרט הקפטן, פותחים היום אצל האורדונים. Thank you.
הנה רמת גן עם הניסיון הזה של גוד ניוז. האם זה גוד ניוז באמת? אני לא אשתמש יותר מדי במשחק המילים הזה, אבל גוד ניוז איבקווה הוא האיש שתולים בו הרבה מאוד תקוות, מספר 9 של רמת גן. ניגרי הזה בין ה-20 בלבד שהגיע מהליגה בארמניה. למעשה הוא אמור להחליף את נייג'ל הסלבנק שעזב את רמת גן, ועכשיו אנחנו עם ניר חסון, והנה גוד ניוז מחפש את האופציה שלו והולך אל לאו אינדיו הברזילאי. הנה שוב אינדיו מצד שמאל, נירן רוטשטיין. רוטשטיין עם ההגבהה. עומר אבואב משתלט שם על הכדור והולך ללאו. הנה עוד ניסיון של רמת גן שמתחילה לאט לאט להשתלט על המגרש. לאו אינדיו עם הביתה הזאת. ניר חסון מימין, אין עבירה, לא סיפרנו לכם עוד, יש עבירה, יש עבירה, השופט שלנו היום הוא טל קרמלי, והוא פוסק כדור חופשי לאורחת. שש דקות וכדור חופשי בעמדה מסוכנת לזכות רמת גן. הולך אל הרגל של אושר אבו הקפטן. ועכשיו הניסיון היפה הזה של סגיד דרור יכול היה אולי להפתיע את אמסלם, אבל הוא לא היה מדויק מספיק. הנה נגיחה ראשונה של הרצליה לעבר המסגרת.
רום אליאס מרחיק את הכדור הזה, אבל רמת גן ממשיכה עדיין במתקפה שלה עם רוטשטיין, והנה עבודה יפה של דרור לעבר עמית מזרחי שנמצא. שוב עמית מזרחי, פעם הוא מנסה למצוא את אמיר רוסטום. עידו אקספרד עורב כאן לכדור של גורדין. תראו את העבודה עושה גוד ניוז לבדו, כמעט מגיע גם לטווח ביתה, גם סופג מכה קלה ברגל ומדאיג את המאמן שלו אורי גוטמן. אבל רק רגע, יש לנו עוד הזדמנות, הנה הביתה הזאת, ביתה יפהפייה של הוד מסיקה. שחר אמסלם במקום. שון קלימקין עושה מלאכה נאה כאן מצד ימין. דרור ניקולאייבסקי זה היה, דייגו ניקולאייבסקי. גיא אביב מוצא את גוד ניוז. גוד ניוז, מאיפה הוא מנסה? אוי אוי אוי, התלהבות יתר של איבקווה גוד ניוז, האיש מניגריה. ערב טוב לכם, מתי נחזור גם לאצטדיון בהרצליה? כי אנחנו היום באצטדיון בנתניה עם הצהובים של מכבי הרצליה נגד הפועל רמת גן, גם האצטדיון של הרצליה בשיפוצים, והנה עכשיו עמית מזרחי וזה 1-0, אבל יש נבדל, הכוון מניף דגל לנבדל. הנה הכדור מגיע עכשיו. כמה חבל, כמה חבל שאין לנו, כמה חבל שאין לנו ור, כמה חבל שאין לנו ור בליגה לאומית. אבל זה המצב כרגע, ורמת גן שהייתה יותר טובה ב-11 הדקות הראשונות מנסה עכשיו, היא קיבלה איתות שמתפרצת של הרצליה יכולה להזיק לה. דומביה, ניסיון טוב מאוד אבל לא מספיק מדויק ממרחק. תגיד תהיה מולו.
רוסטיין מחכה למסירה אבל לא מקבל. עומר אבואב מנהל את העניינים במרכז עם עמית פיתון. אבו רוסטיין דרור אבואב. המלגן נשארת הרבה זמן באמצע, מניעה כדורים לרוחב. עכשיו רוטשטיין, מי יגיע לזה? אמסלם. של סקרו דומביה, איש מחוף השנה, וכרטיס צהוב ראשון. דקות בנתניה, 0-0, נמנע מאיתנו שער ראשון לאחת משתי הקבוצות הללו שעדיין לא כבשה העונה. יש לנו כרטיס צהוב ראשון לעומר אבואב הפועל רמת גן, כדור חופשי להרצליה, ובסך הכל קצת עצוב פה. אומנם הרצליה משפצת את האצטדיון שלה, אבל אין פה אפילו 50 צופים באצטדיון בנתניה, וגם ה-50 האלה הם רובם אורדונים. יש לנו בעיטת 11 מטרים, זה מה שהשופט טל קרמלי מצביע עכשיו. כל המחאות של אושר אבו והקפטן והחברים לא תעזורנה. כן, הוא נוגע לו ברגל. טעות איומה של בן גורדין השוער, עם טעות איומה ועם פנדל שיכול להביא להרצליה שער ראשון בליגה הלאומית זה 14 שנים. ומי שעומד בין הקורות ובין גורדין ועושה את העבירה הזאת, ועדיין אני לא יודע אם הוא קיבל צהוב או לא, זהו בן גורדין, שהוא בנו של הצלם שלנו אדוארדו. חבר'ה, פנדל. עידו אקספארד יכול להיות האיש הראשון בהרצליה שכובש שער בליגה הלאומית.
מאז 2009 מול בן גורדין, האם השוער שעשה את הטעות יחפר עליה? עידו אקסברג מול גורדין, דקה 20 ופנדל אומלל של אקסברג, וגורדין בקלות לוקח את זה 0-0. אין עדיין שערים, לא לרמת גן ולא להרצליה. איזה תסכול לאלעד בראון ולהרצליאנים, גם שער שלהם שנפסל. בסופו של דבר הם גילו את מה שאתם אמרתם, שזה נבדל מוצדק, אבל שער פסול, ועכשיו פנדל מוחמץ בהשלנות רבה. נכון, אבל היא עברה אותה הרבה בעשר דקות הראשונות, משהו השתנה כאן, המומנטום הולך עכשיו עם סקו דומביה. האיש מחוף השנהב לא מצליח להשתלט על הכדור. ניסיון עכשיו של סגיד דרור משמאל לעשות משהו ברחבה של הרצליה, הוא עדיין מתעתע והוא שוקק קשות ומאבד את זה, היה אפילו יכול לנסות לבעוט ולא עשה את זה סגיד דרור. המתגן איבדה בקיץ את נייג'ל אסלבנק, ובמקומו אנחנו מקבלים בעמדת החלוץ המרכזי ילד בן 20 שבא מהליגה הארמנית, גוד ניוס איבוקווה הניגרי, שבינתיים קיבל שתי הזדמנויות ולא עשה איתן דבר. הנה ניר חסון עכשיו. אורי גוטמן מבצע שלושה שינויים בהרכב מזה שהפסיד. עומר אבואב עם הטיל הזה לידיים של אמסלם. לשום מקום, כי הכדור הזה לא הגיע למסיקה. אנחנו אחרי רבע משחק ללא שערים, רגע אחד של מחלוקת ורגע אחד של פנדל מוחמץ. עכשיו ליאונרדו, ליאו אינדיו השם המלא של הברזילאי הזה, הוא מוצא את רוטשטיין, אירן רוטשטיין. אבואב כאן בונה את הכל בזהירות רבה, אבל זה קצת קשה לדרור לעשות את העבודה, ועכשיו הוא גם מבצע עבירה.
רוטשטיין, אבו אב, חסון, ניר חסון עדיין עם הכדור, מוצא את מסיקה, חסון בחזרה ליאונרדו, מסיק קרן. כדור הקרן של רמת גן אחרי 25 דקות. חכה פשוטה, אבל חסון עוד משיג את זה. זה נשאר אצל האורחים. אביב, מסיקה. למרכז, חסון שמה, מסלד מקדים גם אותו. שליטה אווירית יפה מאוד. של שחר אמסלם. אקסבר צריך להתאושש מההחטאה שלו, מהנקודה הלבנה, לא פשוט. ניקולאייבסקי בעבודה יפה מאוד, עדיין בתוך הרחבה עם הצהובים, הפעם אין פנדל כמובן, וליאונרדו יוצא לדרך עם רמת גן ועם עוד מסיקה. דרור, דרור ורוטשטיין משמאל נסים לשלוט באגף הזה, ניר חסון עובד מאוד מאוד קשה, בינתיים עובד יפה, מוחז בכדור, מוסר כהלכה, טכני מאוד, אבל גוד ניוז, לא נראה מפוקס מספיק. עכשיו עמית מזרחי מגיע לכדור הזה, עכשיו הוא צריך תמיכה מאקסבאד, ואולי גם תמיכה מדומביה. החילוץ, החילוץ של הברזילאי, ליאונרדו. מתגן פורסת את המשחק שלה, מעפירה את כובד המשחק ימינה, אבל גוד ניוז בכמה דקות איומות, חוסר ריכוז, חוסר דיוק, מישהו צריך לתת לו ביטחון. אבו אב, הנה גוד ניוז, הפעם מוסר טוב לחסון, אבו אב מקבל עוד צ'אנס. עכשיו הוא מנסה ללכת לדרור. רק בניסיון השני, דרור עם הכדור. רוטשטיין לידו, כרגיל כמעט. ליאונרדו, חסון, בלי כתובת. ביטון! ביטון! תחליפי משה!
טובה, אבל שוב בן גורדין במקום, רום אליאס עם ההקשתה הזאת. חצי שעה מאופסת בנתניה, היריבות הללו כבר 120 דקות לא מבקיעות. 120 הדקות הראשונות של העונה עוברות אצלהן בבצורת מוחלטת. מסיקה, שולח את זה לעבר דרור, אבל אליאס במקום. המתגן שולטת, לא מנצלת אבל את השלטון שלה. אבואב הגיע עכשיו שמאלה, הולך לחסון, וחסון לא מדייק. Thank you.
דקות להפסקה. בצורת, בצורת. בצורת, בצורת. אפילו פנדל לא הצליח להפר את הבצורת. ותראו את רוטשטיין מחליף מסירות עם עמית ביטון. עכשיו לאו מאבד את זה ומקבל צ'אנס שני לשלוח את גיא אביב. מה אומר השופט קרמלי? כדור חופשי לרמת גן או כדור חוץ? הנה בתוך הרחבה! כן! רמת גן עושה את זה עם השער הראשון העונה. לרגע היה נדמה ששחקן שלה נפצע והמשחק ייעצר, אבל זה לא הפריע לדהירה הזאת. דהירה של סקית דרור שעזב את העמדה שלו מצד שמאל קיבל. הנה דרור עם הכדור. יופי, עובר את הבלם שלו. 1-0 לרמת גן אחרי 37 דקות. סופגת את השער השלישי שלה בשני מחזורים, רמת גן כובשת את הראשון העונה. אוהדים של רמת גן, הקומץ ביציע, פחות מ-50, אולי פחות מ-30 אפילו. ניסיון, הפעם לשלוח את הכדור לסגית רור, קצת שחזר קצת שמאלה. התגובה של ניקולאייבסקי, להרצליה אין ברירה עכשיו. היא מקבלת גם את הקרן הזאת. ברק לוי אני חושב. הקפטן ברק לוי אני חושב. אז יש לנו עכשיו
יש לנו עכשיו בדקה 40 קרן להרצליה, בואו נראה אם היא תוכל להגיב במהירות, אבל אחרי 40 דקות מאוד מאוד חלשות, אפשר לומר שכשהכל מתנהל כל כך על מי מנוחות, הברקה אחת עושה את ההבדל, וההברקה הזאת שייכת לסגיד רור בינתיים. עכשיו בואו נראה את הרצליה עם שבעה שחקנים ברחבה, עכשיו אפילו עם שמונה, ואף אחד מהם לא מקבל את זה. הנה הקשתה שהולכת אל האחת אחת, לא! הכדור הזה יוצא לעוד קרן, איזו הצלה מטורפת הייתה שם ללאונרדו אינטיו הברזילאי. יש שחקן של רמת גן שרוע על קר הדשא, לכן אנחנו לא יכולים בינתיים להמשיך עם הקרן הזאת, אבל הוא מתאושש. זה כנראה אושר אבו הקפטן. והנה עוד קרן, הפעם הקרן שטוחה ובזבוז, לא, עדיין לא בזבוז, אולי יקבל צ'אנס נוסף עכשיו. וזה בזבוז, זה בזבוז כאשר אמיר רוסטום שולח את הכדור החוצה. כן, כן, אני כבר שמתי לב אליו, אני כבר בדקתי איך לקרוא לו, כי קוראים לו, אתה יודע, לאונרדו סילבה דה אוליביירה, כמו שאתה אמרת, והוא קורא לעצמו לאו אינדיו, ועל החולצה זה אינדיו. כן. נכון מאוד. תקשיב. אלון, בשם שלו יש שלושה שחקנים גדולים, אוליביירה, סילבה וליאונרדו, נראה אותו, מתקרב לאחד מהם. סגיד רור בינתיים, אולי בדרך לשער שני של האורדונים. גיא אביב, ניר חסון משתלט. מה הוא יעשה עם הכדור הזה ליד נקודת הקרן? מחזיר את זה לאביב. עכשיו ליאונרדו ואבואב, יש לך מתגן יותר זמן לתכנן, כי היא מובילה כבר 1-0. רוטשטיין, רוטשטיין חודר לרחבה. ההגבהה שלו נעדפת על ידי אמסלם, אבל מגיעה ללאונרדו אוליביירה דה סילבה. ועכשיו לחסון, ניר חסון, דניר חסון, עומר אבואב. רוטשטיין, הוא ינסה עוד פעם. לא, הוא הולך על מסירה פשוטה לאבואב. רוטשטיין. סגיד רור משמאל, כאן הוא חי טוב יותר, והוא משיג את הקרן. קרן קצרה שמוגבעת ומגיעה עכשיו ללאונרדו. בדרך יש כאן הצלה של מישהו, כי רמת גן זוכה בקרן נוספת. עומר! עומר!
זהב יקבל את המסירה. לא, הפעם זו הקשתה שהולכת החוצה, אבל יש לנו שחקן פצוע ברחבה, שחקן של רמת גן. תמונות לא נעימות. הנה שוב הדחיפה הזאת. אושר אבו הקפטן מתאושש. רמת גן, רק רמת גן בתוספת הזמן. זליה אולי זקוקה בדחיפות להפסקה כדי להגן את שורות שלה מחדש. גורדין מסיקה, זה גיא אביב לחסון, מסיקה מחכה מימין, חסון לא מתגבר על העורף, זהו קלימקין. מצד הנהלה בנתניה לתת ללוח תוצאות לרוץ כאן כשיש תוספת זמן, בדרך כלל נוהגים בארץ לסגור אותו בדקה 45, בסוף הדקה 45 כאן נותנים לשלוש הדקות האלה לרוץ. מי שרץ עכשיו הכי הרבה הוא נירן רוטשטיין עם גוד ניוז. גם הפעם הבעיטה שלו לא מספיק מאיימת. הסיום של מחצית ראשונה, טל קרמלי מוריד את הקבוצות לחדרי ההלבשה עם יתרון 1-0 של הפועל רמת גן מהשער של שגיא דרור, מבצע אישי נהדר, וההחטאה של הפנדל של עידו אקסברד מול ההצלה של בן גורדי. מחצית שנייה בנתניה, מכבי הרצליה מארחת את הפועל רמת גן ונמצאת בפיגור 0-1 ועושה חילוף ראשון במשחק. המאמן אלעד ברון שולח אל קר הדשא את ארתור פרידמן במקום סקו דומביה, האיש מחוף השנהב שנראה היה שהוא נפצע וקצת מדדה ב-45 הדקות הראשונות. הרצליה פותחת עכשיו את החלק השני ותלבוש את הצהובה ותתקוף את השער של רמת גן משמאל. כרטיס צהוב ראשון נשלף עכשיו לשחקן הרצליה על העבירה על אושר אבו. תכף נראה מי המוצהב הראשון של העולה החדשה.
הנגיעה הראשונה של פרידמן בכדור הייתה יפה, המספרת, אבל לא מדויקת לחלוטין. אבו הוא גיא אביב, עוד מסיקה ועומר אבו אב שממשיך לנהל את העניינים. ליר חסון קצת מאחור, הנה עכשיו גוד ניוז, מסיקה עם כדור החוץ לאביב, חסון מאבד את זה לפרידמן, אקסבד ישמח לגלות שהכדור נשאר אצל הרצליה. בוא פה לא היה, בוא וסיבות אבלב שמאלה רק שזה לא היה אקסבד כי עם דיאגו ניקולאייבסקי. אביב נבלם על ידי רועי רבינוביץ', עכשיו רוסטום מחפש את עמית מזרחי, לא מוצא, מסיקה אבו רבינוביץ', לא מגיע, גם אבו אב לא, אז זה נשאר אצל הרצליה. אבל הכדור לא בכיוון של מזרחי, יש בעיה גדולה להרצליאנים עם המסירות לחוד. בלי פאול, בלי פאול, בלי פאול. רוסטום, הקבעה לא טובה, ליאונרדו מרחיק, גם דרך ביטון. רוסטום עם כדור חוץ כמו קרן, אבל זאת לא תהיה אפילו קרן. אבו יש עבירה של מסיקה, כדור אצל הרצליה ואצל ברק לוי הקפטן, זהו דור אלברמן אח של ניקולאייבסקי, ועכשיו פרידמן שהפך לגנרל במרכז השדה במקום סקו דומביה שנפצע ויצא. ברק לוי אקסברד ניסה להיות מתוחכם עידו אקסברד ולא הצליח, עכשיו גוד ניוז רוטשטיין, שוב נירן רוטשטיין, גיא אביב מסיקה לא בא לעזור לו, אבל השגיאה היא של גיא אביב בעצמו. עכשיו הוא גם מבצע עבירה. לא, השופט טל קרמלי סבור שהכל חוקי. ולאונרדו יכול להמשיך.
והוא ממשיך דרך סגיד דרור והמרכז. מה יעשה הפעם דרור? שולח את גוד ניוז, וזה ייגמר בקרן. סוף כל סוף ביתה כמו שצריך של גוד ניוז איבקווה. עומר אבואב עם הקרן של רמת גן. רוסטום משאיר את הכדור אצל רמת גן. דקה 53 בנתניה, הנה ההתקפה עכשיו של ניר חסון, אבל השופט טל קרמלי לא שורק לפנדל באותה רחבה שהוא... כן, חילוף אחד יש בינתיים וחילוף אצל הרצליה. ארתור פרידמן עולה מהספסל במקום סקודו מביאה, הקשר האנרגטי במרכז השדה מחוף השנהב שנפצע ולא יכול היה להמשיך. פרידמן עכשיו הוא הגנרל, אבל הרצליה עדיין מתקשה מאוד מאוד, הרצליה עדיין מתקשה מאוד מאוד להגיע למצבים, וידיו של בן גורדין ממש ממש מובטלות. גם אמרתי, החילופים שהיו היו בהרצליה. ארתור פרידמן, במקום סקוט דומביה, אורי גוטמן ורמת גן עדיין עם אותם 11 שחקנים שמובילים 1-0. יש לו את סטיבן אלפרד, אחת התעלומות הגדולות ביותר של המשחק הזה, של סטיבן אלפרד שנחשב לחלוץ מצוין, סטיבן אלפרד שלפחות לפי טרנספר מרקט הוא השחקן היקר ביותר שיש היום בהרצליה, עם שווי לכאורה של 250,000 יורו. אלפרד נמצא על הספסל. נכון, כיוון שעמית מזרחי ועידו אקסברד לא מצליחים להוביל את ההתקפה של הרצליה כראוי, אולי נראה בהמשך את סטיבן אלפרד. בינתיים בואו נראה את רמת גן עם חסון שמאבד את הכדור הזה על סף הרחבה. שלושה שינויים למעשה הוא עשה. איתי עוזרי כבר הזכרת, גם עמרי שמיר ולירן אלמליח הקשר והחלוץ יושבים על הספסל, במקומם נכנסו אושר אבו בעורף, הקפטן, עוד מסיקה בקישור וניר חסון בחוד. אבו יאללה
הוא ברק לוי. אקסברד, יפה, הפעם זה מצליח לו, הטאץ' הזה. והרצליה מימין עם כדור למרכז, כדור למעשה החוצה. אבואב, רוטשטיין, עומר אבואב מקבל ושולח את ניר חסון. זה יכול להיות מסוכן. עכשיו גוד ניוז, גוד ניוז מנסה לסדר לעצמו את המצב, ושוב מהזווית הזאת פעם אחת מתוך שלושה ארבעה ניסיונות הוא היה מדויק. הוא חוזר לשלוח כדור לא טוב, אבל בדרך היה שם מישהו ויש רמת גן קרן. קרן, קרן לרמת גן. אנחנו כמעט שעה בתוך המשחק הזה. רמת גן מובילה 1-0. ושחר אמסלם במקום כדי למנוע מליאונרדו את האפשרות להפוך את זה ל-2-0. בינתיים רוסטום מנסה כאן משמאל ומשיג את הכדור, אבל בתמורה לכדור חוץ של רמת גן. חסון עם עקב יפה ומסיקה לוקח את זה, אבל בדרך נמצא אלברמן. ניקולאייבסקי, רוסטום, הרצליה מנסה, המסירות האחרונות שלה חלשות מאוד, אבל כאן יש טעות של רוטשטיין וזה פרידמן. אולי הרצליה תנצל את הטעות הזאת עם רבינוביץ'. אליאס, אך הביטה הזאת הולכת החוצה, וכל הטענות לקרן גם הן נופלות על האוזניים הערלות של השופט קרמלי. עמית מזרחי מאוד מתוסכל, אבל זה קורה לו בגלל הטעות שלו ולא של אף אחד אחר. שני חילופים נוספים מתכנן אלעד ברון. כבר על הקווים אנחנו רואים את סטיבן אלפרד באמת, ואת רועי דוד. רועי דוד וסטיבן אלפרד עוד מעט ייכנסו אל קר הדשא בהזדמנות הראשונה. בינתיים חסון מנסה לעשות סגיד דרור ולא מצליח. ברק לוי מצוין בדרך במקרה הזה. אלברמן טועה. אבואב,
גוד ניוז עבר ימינה, הוא יגיע לכדור הזה, הוא צריך להגיע, הכדור אצלו. גוד ניוז, מה הוא יעשה עכשיו? עובר, אין עבירה, הוא עדיין ברחבה, ממשיך את זה, וחסון! נבלם לקרן. והנה החילופים, שני חילופים נוספים אצל הרצליה, וראשון אצל אורי גוטמן ורמת גן. אז ככה, אצל הרצליה, מי שנכנס זה רועי דוד במקום דייגו ניקולאייבסקי. זה קורה אחרי 63 דקות. אצל רמת גן, מי שנכנס הוא דסלין איילה, והוא מחליף את גוד ניוז דומני. וסטיבן אלפרד נכנס במקום עידו אקספאט. לא, אני רואה שגוד ניוז נמצא על קר הדשא, תכף נראה מי פינה את המקום. בינתיים הביתה הזאת של רמת גן הולכת החוצה. מסיקה, יש לו משחק טוב להוד מסיקה. אבל הוא מאבד את הכדור עכשיו לרועי דוד, ולוקח אותו בחזרה. משתלט. רוצה את ליאונרדו. חסון הוא האיש שפינה את המקום לדסלין איילה, אבל בינתיים זה רועי דוד שלא מקבל את הדאבל פאס, וליאונרדו שועט בדרכו עם גוד ניוז האפריקני מימינו, הברזילאי והאפריקני כאן במרכז העניינים. וכדור החוץ יהיה של רמת גן, כאשר אנחנו כמעט מגיעים אל הרבע האחרון של המשחק הזה. והרצליה עדיין ללא שער בליגה הלאומית. ליאונרדו. אביב. חזרה אל הברזילאי. ליאו אינדיו, ליאונרדו דה סילבה, אוליביירה. אושר אבו מחזיר את זה לשוער המובטל שלו, בן גורדין.
רוסטום ראשון לכל כדור. האם עכשיו הרצליה יחד עם אליאס תעשה משהו? אלפרד, נגיעה ראשונה לכדור לחלוץ הניגרי, חזרה לאליאס. אלפרד מקבל את זה גם הפעם בתוך הרחבה, מוצא לעצמו את הרגל, אבל ההגבהה שלו גם טובה, והביטה הזאת לא מספיק טובה, אבל מהלך היפה ביותר של הרצליה לבטח במחצית השנייה מסתיים בידיים של גורדין. אלברמן נאבק עם גוד ניוז. הילה למסיקה. גוד ניוז. האם היה שם פנדל? השופט חושב שלא. צודק כנראה. אפילו רמת גן לא מתלוננת. אבל יש לנו שחקן את גוד ניוז איבוקווה, שרוע ברחבה. אולי כשהשופט קרמלי יראה את זה הוא יפסיק את המשחק. זה בדיוק מה שקורה. רמת גן משמאל. גוד ניוז בסדר, הוא התאושש. גיא אביב, יש הרבה מרחב מחיה לרמת גן. אלברמן מימין, גוד ניוז באמצע. אלברמן מבקש ומקבל, מסמן. עכשיו דור אלברמן. לאביב, גוד ניוז, מסתובב ומחטיא. מהלך מצוין שלו. אבל מה עם הסיומת? דקות לסיום. זה לא נראה טוב עבור הרצליה. אבו אב. אין אאוט. אבל צפוף צפוף שם עד שאבו אב מקבל. ומי שמקבל עכשיו יותר חשוב זה אביב שיש לו מקום. ומה קורה? שופט קרמלי מפסיק את המשחק בגלל עבירה לכאורה. ואלעד ברון עומד לשלוח את השחקן הרביעי שלו אל קר הדשא. מי שייכנס עכשיו הוא אופק עובדיה. אופק עובדיה שיחליף את אום קולטום, אמיר רוסטום. אמיר רוסטום.
השופט מעניק לקבוצות את הפוגת שתייה, התרעננות. חוזרים לשחק כדורגל עם רמת גן שתוקפת. איילה, לא מגיע אל אלברמן. סטיבן אלפרד עדיין לא תרם את מה שמצפים ממנו. עכשיו, אולי הוא יקבל את הצ'אנס ויכניע, לא, הוא מחטיא! כמו גוד ניוז מן העבר השני, גם הניגרי הזה עם החטאה גדולה מאוד. היה צריך אלפרד להשיג שוויון. עמית מזרחי, עייף. גוד ניוז יוצא מנבדל ומקבל את הכדור במקום חוקי. גוד ניוז, קצת יותר מדי הוא מנסה כל הזמן. פרידמן. מסתבך ארתור פרידמן. איילה. כדור החופשי של האורדונים. 14 דקות לסיום. אין שינוי מאז הדקה ה-37 והשער של שגיא דרור. עכשיו אורי גוטמן מקים שני שחקנים נוספים מהספסל והוא עומד להכניס אותם, את עומרי שמיר. לא, לא את עומרי שמיר. אני רואה שמי שעומד להיכנס זה מור סימנטוב. מור סימנטוב ואיתי עוזרי. הם עומדים להיכנס.
גם הרצליה עם החילוף האחרון של אלעד ברון. החילוף הזה יביא את עידן וקנין אל קר הדשא. הנה החילופים. מי שיוצא בהרצליה הוא רועי רבינוביץ' כדי לפנות מקום לעידן וקנין. יש שלושה שחקנים שמקבלים עכשיו את ההרצאה הכנה מאורי גוטמן. סגי דרור כובש השער, יוצא ובמקומו ייכנס מספר 11 לירן אל מליח. הנה סגי דרור בחוץ ואל מליח נכנס, וגם מספר 19 מור סימנטוב ייכנס במקום לא ראינו מי יצא, אופק אבו, אושר אבו כמובן, אושר אבו יצא, ובמרכז ההגנה במקומו איתי עוזרי. סימן טוב לאיילה, שני המחליפים מצד ימין, יהודור אלברמן. עכשיו עוד מחליף אחד אל מליח, והביתה הזאת היא של אבו אב. איילה גורדין לא נבהל מהחזרת כדור הזאת, אולי אפילו ימצא את אלברמן, כן, אבל אלברמן מאבד. זה חוזר לרמת גן עם הזדמנות קורצת, אבל אל מליח נבלם יפה על ידי ברק לוי. תשע דקות אחרונות, 2-0 של רמת גן, יסיים פה את הסיפור של הרצליה. זה מה שרמת גן מחפשת. ריצת הסולו עוברת דרך אבואב. סימן טוב, הוא ניסה ליוות.
הנה חטיפה חשובה מאוד אולי של הרצליה שרצה כל הדרך עכשיו עם רועי דוד, ואכן אכן אכן הוא מרגיש שהוא בזבז הזדמנות. המחליף רועי דוד. השרירים עושים את שלהם, המאמץ, החום הגדול, הלחות, שני שחקנים של רמת גן עם מתיחת שריר. סימן טוב, הוא רענן, הוא פורץ מימין, הוא שולח כדור למרכז, לא טוב. הבעיה שהרצליה מתקשה אפילו להגיע אל מעבר לחצי, רמת גן שומרת גם בחצי המגרש של המערכת שלה. קלימקין מחזיר את זה לאמסלם. וקנין, עידן וקנין. משיג את החוץ לפחות, אם לא את הכדור בפעם הראשונה. שוב וקנין, גם הוא טרי לחלוטין. יש עבירה של ליאונרדו עליו. הרצליה חייבת לנצל את המצבים האלה, את הכדורים הנייחים. אנחנו בדקה ה-85. היא לא מצליחה בתנועה מסודרת להגיע לרחבה, ליצור איומים. זה הצ'אנס, אלה הצ'אנסים. למה? שהיא אמורה לנצל. עידן וקנין עומד להגביע. שבעה צהובים בתוך הרחבה. וקנין עם רגל עקב ממשיך, ופרידמן שעדיין משאיר את הכדור הזה בדבוקה הרמתגנית, אבל תראו את איילה עושה עבודה מצוינת ואפילו זוכה בכדור חופשי. הנה המתפרצת של רמת גן, אולי כל הדרך ל-2-0, שלושה מול אחד, והשלושה האלה מתגברים על הניסיון של האחד הזה
שהוא לירן אל מליח. אלברמן. רמת גן רגועה בהנעת כדור, בהחזקת כדור בעיקר. ליאונרדו. אולי איש המשחק של הרמת גנים. עדיין הברזילאי לא טוב. לא טוב. רק חלש מאוד יש לנו היום בנתניה, רק השלוש דקות האחרונות בתוספת הזמן יכולות לשנות אותו, אם תהיה פה איזה דרמה שיהיה שתביא לנו סיבה לכתוב על המשחק הזה הביתה. בינתיים חטיפה של סימן טוב, והכדור כדור החוץ יהיה שלו, ושומר הוא לבן, הוא לבן אצל אצלי הדור אלברמן. בוא נעשה מפגרים, הוא לבן. למעשה, אין הרבה סיבות לפנות אליי. אני חושב, כן, המשחק הזה מאוד מאוד חלש, נטול מצבים. רמת גן מניעה את הכדור, היא בטוחה בעצמה, בצדק, היא לא עושה יותר מדי מצבים. היו שני מצבים, אחד של גוד ניוז, הניגרי של רמת גן, שכבר לא משחק, הוא כבר הוחלף, אבל הוא עשה מבצע נהדר, אבל את הביתה שלו מול השער הוא בעט החוצה. והצ'אנס האחר היה ההזדמנות היחידה של הרצליה בכל המחצית הזאת. המחליף סטיבן אלפרד הגיע 10 מטרים מהשער של בן גורדין, אבל שלח את הכדור לשמיים. פרט לכך, הכל מתנהל במרכז המגרש. המאמנים ביצעו כבר 9 חילופים מתוך 10, אבל שום דבר לא משתנה, ועושה רושם שהשער של סגיד דרור יספיק לרמת גן כדי לחזור הביתה עם 3 נקודות. אנחנו עמוק בדקה ה-90, עוד מעט יונף השלט של תוספת הזמן, בינתיים הכדור החופשי של רמת גן, והיציאה של אמסלם טובה, ויש 6 דקות תוספת זמן למפגש הזה. הרצליה, אלפרד, אולי עכשיו הולך לאחור, מנסה בכל זאת לסובב מול 2, עובר את 2, נכנס לרחבה, אין עבירה עליו, והוא מאבד את המומנטום. אלפרד לא מצליח, רמת גן צריכה עכשיו 5 דקות לשמור על שער נקי, ואז 3 הנקודות נוסעות איתה את הדרך הקצרה לעיר הגנים. ביטון, איילה, לוי, מזרחי ואלפרד. האם הרצליה עוד תמצא את השוויון?
אליאס למרכז אלפרד, כן! 1-1! שתי דקות בתוך תוספת הזמן! סטיבן אלפרד עושה את ההבדל וכובש את שער הבכורה של הרצליה בלאומית מאז 2009, ואולי גם יעניק לה נקודה ראשונה בלאומית. 1-1 שוויון שכולו חוסר אחריות של רמת גן, שהחזיקה בכדור, התמזמזה ומשלמת את המחיר. שלוש דקות, זה מה שנותר כדי להכריע את המשחק הזה שלפתע אכן התעורר לחיים משום מקום. שמיר, כדור הזה יהיה כדור חוץ של הרצליה. היא לא ממהרת לשום מקום. וקנין מחכה, אורי גוטמן אפשר לראות אותו בתוך האזור, אזור המאמנים, האזור הטכני, אפשר לראות אותו פשוט מתוסכל. סימן טוב. עבודה יפה מאוד של קלימקין. עדיין שתי דקות לסיום של התוספת. רמת גן צריכה להזדרז גם עם איתי עוזרי וגיא אביב. אלברמן, סליחה, עמרי שמיר. יש כדור חופשי לרמת גן, זה יכול להיות הגיים צ'יינג'ר. 22, 23 מטרים מהשער של שחר אמסלם. שתי דקות לסיום תוספת הזמן, 1-1 וכדור חופשי לאורדונים. אמסלם מסדר את החומה שלו. אירן רוטשטיין מקבל את ההזדמנות הזאת להביא לרמת גן בכל זאת שלוש נקודות בפיניש. עוד חצי דקה על השעון, אבל קרמלי יוסיף עוד בגלל העיכוב הזה בטיפול בפציעה. אבל אירן רוטשטיין בוחן את האופציות שלו. החומה ההרצליאנית היא בת ארבעה שחקנים. רוטשטיין! הכדור הזה כנראה מסמל את העובדה שרמת גן מאבדת שתי נקודות בתוספת הזמן. אבל עדיין לא נשמעה שריקת הסיום. מצד שני, קוקי עוד לא עבר אל השער שלי, אל הדרמה הגדולה בנתניה. איילה, עכשיו הכל תלוי בשעון של השופט שמעניק עוד כדור חופשי לאורדונים. תלוי על הקו
אולי המהלך האחרון במשחק הזה עכשיו עם עומר אבואב, כדור חופשי לרמת גן. זה עכשיו או לעולם לא במשחק הזה, וזה יהיה כנראה לעולם לא. טל קרמלי מציץ בשעון שלו ושורק לסיום. 1-1 דרמטי, נקודה ראשונה לכל קבוצה בליגה הלאומית השנה. מה אתה מדבר? תגיד לי.